שלום לכולם. שלום. שלום. תשתחררו קצת. טוב. להגיד לכם שאהבתי את הרב פורמן, פשיטה. אני אוהב אותו עכשיו. מלא אוהב אותו. כל הלב שלי מלא אהבה לרב פורמן. ואני מאמין גמור לך, לגמרי, שעושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אנחנו יודעים שזה החזון שלנו, לא רק פה, אלא בכל העולם כולו. שזה אנחנו רוצים בית מקדש שלא יסע גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. זה פשוט. כל הוויכוח הוא רק בטיימינג. ואסביר אולי יותר. אני מסכים לחלוטין, אני חולק אליך שיבי, איפה אותה שיבי? שצריך להיות מחלוקת. אני עכשיו מסביר מה אני מסכים, לא מה אני חולק. שהדרך להגיע לשלום היא דווקא דרך של תורה. ולא דרך שמתעלמת מהאמונה של עם ישראל ומהאמונה של... זה היה הסכמי אוסלו. הסכמי אוסלו באו בהתעלם ביסודות האמונה של העם היהודי וגם של המוסלמים. לקחו איזה מישהו שמתעלם, שוכח מאיפה באנו, לאיפה הולכים, ואיך תעשה ככה שלום. זה קצף על פני המים, זה לא מחזיק. צדק הרב פורמן שאמר, שלום עושים בין מאמינים. בית בונים על יסודות. בטח בית כזה בונים על יסודות, ודאי אם אתה הולך להקים שלום שיחזיק מעמד. אם אתה בונה בית בני יסודות, יחזיק כמו הסכמי אוסלו. אין לו סיכוי. התמוטט, ביום שהוא קם הוא התמוטט. אין לו סיכוי. שלום עושים על יסודות של אמונה. האמונה שלנו מתחילה מאתמול. היא כבר כמה אלפי שנים. של המוסלמים כמה מאות שנים. מה, אתה תעקור אותה ברגע אחד, תתעלה ממנה? איך אפשר? זה דברים בטלים. יש כאלה אומרים, טוב, הדת זה מקור הסכסוך. אחי ורעי, הדת היא מקור השלום. כן, כן, מחות כפיים. לא, אני רואה שאתם כפויים קצת. אפשר לצעוק, אפשר להסכים, אפשר לחוא כפיים, אפשר זה, מה שאתם רוצים. הדת זה מקור השלום. שמה תגידו לי, כבוד הרב, תיאוריות. אני אספר לכם על איזשהו מפגש, מבחינתי מפגש מכונן, שהתרחש בצפת, בהשראת הרב פורמן. אחרי שהרב נפטר, אז לקחתי לעצמי את התפקיד של להיפגש עם הקהילות המוסלמיות, הערביות, זה שראיתם פה במסגד, היה אצלי בבית, ישב, נפגשנו פעם, פעמיים, שלוש, הוא עם חבורה שלמה של זה, ביקרתי אותם באקו, במסגד שלהם, בנצרת, בברר, ביקרו אצלי בצפת, ויום אחד הגענו ככה, מה שנקרא, לרגע האמת. ואז אמרו לי, הרב, למה אתה אומר שאסור להזכיר דירות לערבים? אמרתי, אני אומר. מי אני? אלוקים, אמרתי להם, אתם אנשים מאמינים? אמרו לי, בטח. היו שם כמה עשרות של שייחים. אתם מאמינים באלוקים? אמרו לי, כן. אתם מאמינים ששלום יהיה בינינו? בין המאמינים? או שלום יהיה בין אלה שלא מאמינים? אמרו לי, שלום יהיה רק בין מאמינים.
אמרתי, בבקשה, בוא נדבר. מי קובע את עקרונות השלום? אנחנו אלוקים. מה, הוא? ודאי שהוא. רק מה הוא אומר? שדבר איתנו. אמרתי, הוא מדבר. תפתח את הקוראן שלך, אחי. תפתח. תפתח, תקרא, שתיים יקרא ואחת תרגום. תתחיל להבין מה כתוב. לא רק לדקלם. הנה, הכנתי פתקה עם כל הציטטות, מה שכולכם מכירים. אבל אמרתי להם, עיקר העיקרים. עיקר העיקרים. בוא נקרא לא מה אלוקים דיבר איתנו בעבר, אלא מה הוא מדבר איתנו בהווה. אמרו לי, אלוקים מדבר איתך בהווה? אמרתי להם, כן. איך? בואו אני אספר לכם. מדבר איתנו בהווה. ואתה רציני הרב? לא ידענו שיש לכם, אתם נביאים. אמרתי, לא, אנחנו לא נביאים, יש לנו פטנטים אחרים. מה הפטנט? אמרתי להם, תקשיבו לי בבקשה. לפני 100 שנה, היו פה בישראל 54,000 יהודים. 0.5% מעם ישראל. לפני 70 שנה, 650,000 יהודים. 5% מעם ישראל. לפני 50 שנה, תשכ"ז, ששת הימים, 67, היו פה כבר 20% מעם ישראל, 2.5 מיליון. והיום יש פה 6.5 מיליון יהודים, שזה כמעט 50% מעם ישראל. אתם יודעים, כל התופעה של קיבוץ גלויות, שהתאספנו לפה מ-102 מדינות, זה כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים, ושב השם לקח על שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, התכנסנו לפה מ-102 מדינות. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם לקח ומשם יקחך. אמרתי להם, תגידו לי בבקשה, קיבוץ הגלויות הזה, זה אנחנו עשינו או הוא עשה? מי עשה את זה? אנחנו או הוא. מציאותנו פה, אתם אנשים מאמינים, מאמינים בתנ"ך, מאמינים בתורה, זה אנחנו או הוא. תהליך שמתמשך כבר 100 שנה, מי עשה את זה? הם הסתכלו עליי, שתקו. אמרתי להם, בניין ירושלים. אין נביא כמעט שלא התנבא על בניין ירושלים. הנה, כשאבא שלי נולד בירושלים, היו שם אולי 10,000 יהודים. אולי. היום יש שם 600,000 יהודים. מי בנה את ירושלים? הקבלנים? סולל בונה? מעץ? או השם בנה שאמר בונה ירושלים, השם ידחה? זה מהלך אלוקי ומהלך אנושי. שתקו. אמרתי להם, הארץ הייתה שממה 2,000 שנה, קדחת, ביצות, מלאריה. רבע מהתושבי הארץ היו חולים במלאריה. עכשיו, ישראל היא בין המובילות בעולם בפיתוח חקלאי. הגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה. אתם הרי ישראל, לפניכם תיסעו, פניכם תיתנו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. זה מהלך אלוקי ומהלך אנושי. מי עשה את זה? שתקו. הכלכלה של ישראל שהיא כל כך פורחת בעולם. והלווה את הגויים רבים ואתה לא תלווה. זה מהלך אנושי או מהלך אלוקי? שתקו. ואז מוריי ורבותיי, עלו לי כבר כל הפיוזים. אמרתי, עד כאן, עכשיו אנחנו... אמרתי להם, אני אשאל אתכם שאלה, אנחנו נמצאים בצפת. בשנת תש"ח. ישוב ביריה כאן לידינו. 1,000 משפחות ערביות, פחות או יותר. באו 7 חיילי פלמ"ח. שלא נלחמו מזמן בר כוכבא. לא עברו טירונות, לא קורס מקים, לא בד אחד, לא קורס ממ"מים, לא קורס מפ"ם, כלום. 7. כל הכפר ברח. ליפתא, כפר ליד ירושלים, היום זה לב ירושלים,
שני חיילים עם גלון של בנזין וקצת חומר נפץ, פיצוץ אחד, כל הכפר ברח. ורדפו מכם 500. ששת הימים. ששת הימים. שישה ימים ניצחנו 10 מדינות. יום כיפור, תפסתם אותנו לא מוכנים. לא מוכנים תפסתם אותנו. תוך זמן קצר, התהפכה המערכה, הגענו כמעט לדמשק, כמעט לקהיר. מי עשה את זה? אנחנו אלוקים. אנחנו כאלה בריונים. אתם 10 מדינות, פי 1,000 יותר. בכל, מי ניצח? אנחנו או הם. מי זה? הקדוש ברוך הוא אנחנו. אמרו לי, הכל מן אללה. אמרתי, אז הכל פה זה מלאך אלוקי, נכון? אמרו לי, כן. אמרתי, יש לי שאלה אחת לשאול אתכם. אם זה מלאך אלוקי, אם זה מלאך אלוקי, אלוקים יפסיק באמצע? מי שהביא לפה חצי מהעם ישראל, יפסיק באמצע העבודה? למה הוא התעייף? הוא יפחד מהאיחוד האירופי אולי? אולי יפחד מאבו מאזן? אולי יפחד מכם? ממי הוא יפחד? אז היה אובמה, אולי מאובמה הוא יפחד? ממי הוא יפחד? אלוקים נשבע, בי נשבעתי. אתם מבינים שאלוקים פה פועל? דרכנו, בוודאי. פועל או לא? מבינים שאלוקים פועל? אז מה, אתה תעמוד בדרך של אלוקים? תראה מה קרה למי שעמד בדרכו, תראה מה קרה לאסד, תראה מה קרה למוברק, תראה מה קרה למועמר קדאפי, גררו אותו עם הג'יפ. תראה מה קרה לסלאם חוסיין. תראה מה קרה למי שהלך נגד. אתה רוצה ללכת נגד אלוקים? תפדל, יש בחירה חופשית. רק תידרס בסוף. אני מציע לך, למה לך להידרס? לך עם אלוקים, תרוויח. תרוויח. לך איתו. אלוקים קבע דרך, קבע מסלול. אתם אנשים מאמינים. מה זה מאמינים? מאמינים שיש אלוקים והולכים לגדול? אמרת להם, זה כתוב. מוחמד אומר בקוראן, לא זוכר את הסורה עכשיו, אבל אמרתי, בסורה הזאת, אומר שארץ ישראל לעם ישראל. קם שם איזה שייך אומר לי, הרב, אתה טועה. לא מוחמד אומר, אלוקים אומר. אמרתי לו, אלוקים אמר, כל שכן וכל שכן. אמרתי לו, אלוקים אומר, אתה הולך נגד אלוקים, אתה פשוט אידיוט. סליחה, אני אומר לך, זה טיפשות. למה? למה? לא חבל עליכם? לא חבל? אדם נברא בצלם, לא חבל עליכם? למה תלכו נגד? אלוקים נשבע קרת ברית, אתה תלך נגדו? אמרתי להם, בואו נלך יחד, רק תרוויחו. מי שהולך עם אלוקים לא מפסיד. מי שעושה שלום, מתעלם מאלוקים. מה זה? זה לא לבנות בית על קרחון. זה לבנות בית על קרח דק. זה כלום. אין לזה סיכוי, זה עבוד. זה עבוד, זה לא הולך. והעם היהודי הוא העם האמין, והמוסלמים הם העם האמינים, הם העם האמין. אתה מתעלם מכל הזרמים התת-קרקעיים? מה אתה, עיוור? צדק הרב פורמן שהבין שהדרך היא דרך אמונה. דרך אמונה מביאים שלום. דרך אמונה אפשר לבנות בסיס. אפשר לייצר יסודות. לא בהתעלם מהשמש, אני אתייחס לחיים, בהתעלם מהאור, בהתעלם מהרוחות, בהתעלם מהמציאות, אני אבנה משהו. אין מצב, זה סתם דמיון. אז בזה אנחנו מסכימים עם הרב פורמן. בשאר נדבר אחר כך.
אגב, לא סיפרתי לכם מה הם אמרו לי. מה הם ענו לי? הרב, אתה צודק, אתה לא צודק, אנחנו מסכימים. מה אמרו? אגיד לכם מה אמרו לי? מעניין אתכם? מה? זה שהוא שם אותנו פה, זה אלוהים. ברור. זה מה שהם אמרו. לא, הם אמרו לי ככה. אמרו לי, הרב, אתה מתוק, מתוק, מתוק. אמרתי להם, זו לא תשובה. אל תקנו אותי בסוכר. אמרו לי, הרב, יש לי עצה, יש לנו עצה בשבילך. בוא נעשה כל שבוע חברותה, נלמד ביחד מה אלוקים רוצה מאיתנו. אמרתי להם, רעיון טוב, אבל לא ביצעתי אותו. למה לא ביצעתי אותו? למרות שאני חושב שהוא נכון. כי אני חוזר פה למשפט שאמרתי בתחילה על הטיימינג, שהוא מאוד משמעותי. יש פסוק בתהילים, בשיר השירים, אם תאירו, אם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. אל תאכל פרי בוסר, זה לא חוכמה. צריכים לייצר תשתיות. אם יבוא היום ערבי ויגיד, אני עושה שלום, כולנו יודעים מה יקרה לו. הוא ישחט. אין לו סיכוי. למה? כי זה לא, אין תשתית. עוד לא נבנתה תשתית. וגם בציבור שלנו, הרב פורמן היה, לולא שהוא היה כזה מתוק, היו זרוקים להפגנות ליד הבית. כאילו, היה קשה להכין את הרב פורמן. מה? היו הפגנות או לא היו הפגנות, הרבנית? היו אבנים, היו הפגנות, אימו עליו עם נשק. היה? אז זה, אז לא יודע. יש לי הוכחה לדבריי. לא יכלו להכיל אותו. כשישבנו איתו בפגישה האחרונה השבעי, אמר לו הרב סטבסקי, הרב פורמן, אי אפשר להכיל אותך. אנחנו אוהבים אותך, אבל אי אפשר להכיל אותך. רצת, מהר. גם זה נכון, אתה לא יכול לרוץ לבד. זה צריך להיות תופעה. ואני מסתובב, את הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, אני מסתובב ומספר בישיבה הזאת ובישיבה אחרת. ואני אמר להם, תקשיבו, אני לא הרמתי את הכפפה. ללכת ללמוד איתם כל שבוע. לא. למה לא? כי זה צריך להיות תופעה שלא שלי. לא רק שלי. זה צריך להיות עשרות, מאות רבנים שמבינים את הרעיון הזה ומנהלים שיח עם מאות שייחים אחרים. אז אפשר לייצר את זה. איך זה יקרה עם מישהו לא? איך זה יקרה עם מישהו לא? איך זה יקרה? אני, מה שאני עושה בתפקידי, אני מדבר עם חבריי הרבנים. ואני אומר להם, תקשיבו, זה לפי דעתי, זאת לפי דעתי המשימה. אגב, רק כך יש, לפי דעתי רק כך יש שלום. זאת אומרת, ברגע שאנחנו התחילים לנהל שיח, לא כפרט, לא אני כפלוני עם אוקי אלמוני, אלא ציבור התורה בישראל, או חלק ניכר ממנו, עם ציבור משמעותי בעולם המוסלמי, על בסיס האמונה, לא על בסיס דמיונות, על בסיס דברי אלוקים, על בסיס התנ"ך, על בסיס מה שאלוקים עושה. יש דו שיח, אפשר לדבר. אפשר לדבר. אבל אם אתה מדבר על סמך החלום שחלמת בלילה, והוא על סמך החלום שהוא חלם בלילה, זה דברים בטלים. איך כתוב? דרך איש ישר בעיניו ואחריתה עד המוות. אדם חולם חלום, ישר בעיניו, עושה מה שעושה, מה יצא בסוף? אתה חושב כך, הוא חושב אחרת. עושים הישר בעיני השם, לא הישר בעיניו, לא איש הישר בעיניו יעשה. כדי לייצר תהליך, צריך לייצר תהליך שבנו על אמונה, וזה אני מסכים עם הרב פורמן לגמרי. על אמונה, עם אנשים מאמינים.
לא אני אומר את דעתי והוא אומר את דעתו, אנחנו כולנו הולכים עם, עם הנהר דינור, עם המהלך האלוקי. אז, את, אז, אז המילה שלך מילה, והמוסר שלך מוסר, והכן שלך כן, והלא שלך לא. והחתימה שלך מחייבת, ולא דברים בטלים. זה תהליך. זה תהליך שאני, בכל פעם שאני הולך ומדבר עם ראש ישיבה כזה, או ראש ישיבה אחר, ואני אומר לו, אדוני, תחנך את התלמידים שלך לדור הבא. שבדור הבא התלמידים שלך יתחנכו על זה. אמרו לי, כבוד הרב, איתך. איתך. סיפורון קטן. הייתי, דיברתי עם ראש הישיבה של נצרת עילית. נצרת עילית, כל אחד מבין מה קורה שם. אמרתי לו, אחי, תשמע, זה לא פשוט, קנו פה בית, קנו שם בית. אמרת, קודם כל תהיה רגוע. ולמה אני אהיה רגוע? אתה תשמע, אנחנו נמצאים בתוך מהלך אלוקי. אתה לא יכול למדוד דברים בבית פה שנקנה ובית שם שנקנה, מי פלש, מי לא פלש וכו'. יש מהלך אלוקי, המהלך הזה מתקיים. המהלך הזה מתקיים, כולל העובדה שאולי אנשים לא נעים להם לשמוע. אבל כל שנה עולים לארץ בין 20-30 אלף יהודים. וכל שנה עוזבים את הארץ בין 20-30 אלף ערבים. כי לא טוב להם פה. חלק מההגירה הערבית לאירופה ולאמריקה. ובתהליך הזה, תוך 30 שנה, כל הסיפור משתנה. משתנה לגמרי. כבר היום, כבר היום, אתה יכול להסתכל על שכונה ערבית בסיסית, בכל מקום שתסתכל. הייתי בפסגות לפני כמה חודשים, בבית של הרב ויצן. הוא גר 100 מטר מרמאללה. אני עוד הרפסט, אני אומר לו, הרב ויצן, תסתכל כמה בתים ריקים יש ברמאללה. זה התוצאה של ההגירה השלילית. הייתי פעם ביישוב עטרת, כמדומני עטרת, מול רוואבי. רוואבי זה עיר שבנו אותה, יש שם 5,000 דירות. יש שם מקום ל-22,000 דירות, עיר ערבית. 5 שנים ריקה, מחיר דירה, תפיסו טוב את עצמכם, 3 חדרים, כמה? כמה? 400,000 דולר? 50,000 דולר. יאללה, מי רוצה? לא מצליחים להכנס אותה. ריקה. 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 אגב, הצעתי הצעה כמו את כל העיר אותה. אני כל העיר אני מוכן לקנות אותה. מוכן לקנות אותה מחר. גם אין להם סיכוי להכנס אותה בהגירה השלילית שקיימת. מעט מעט הגרשמים מפניך. עד אשר תרבה ונחלת אותה. אנחנו חיים בתוך נבואה. אי אפשר להתעלם. זה קורה. זה קורה. זה קרה ב100 השנים האחרונות. זה קורה היום. זה יקרה מחר. אלוקים לא עוצר באמצע. האנוכי אשביר ולא הוליד אמר השם. אם אנוכי המוליד ועצרתי אמר אלוהיך. אלוקים התחיל מהלך, הוא לא עוצר. העלייה לא תיעצר, הגירת הערבים מפה לא תיעצר, בניין יוש לא ייעצר, בניין ירושלים לא ייעצר, אובמה יכול לנסות לעצור, לא יעזור לו, במאבק מול אלוקים, אובמה מפסיד. סליחה כבר, אובמה הפסיד. אין מצב. אלוקים נשבע לרחל אמנו, ושבו בנים לגבולם. אלוקים יפר את בריתו, יש מצב, יפר את שבועתו, יש מצב, דמיונות. ומה שאני אומר לכם עכשיו, אני אומר לכם, כל אלה שישבו מולי, הבינו. הבינו, יש בסיס. יש בסיס להידברות, מתוך כבוד, מתוך אהבה, מתוך דרך ארץ. יש בסיס.
ועל בסיס כזה אני אומר לכם, אפשר לעשות שלום אמיתי. בלי ערבויות בינלאומיות, בלי כלום. בתוך ערבות של אלוקים. אבל שלום שבנוי על חלומות, דמיונות, מחזיק מעמד כמו שהחזיק אוסלו. אין לו שום סיכוי, זה חלום של שקר. בבקשה, מיד. אני רק רוצה לומר, אז לסיכום, אולי לא מציתי את מה ששיבי ביקש, שאני יציב מחלוקות, אני דווקא מציב הסכמות. כן, יש לי מחלוקות, אבל מה, אמרתי, מה נדבר על מחלוקות הערב הזה? שמענו מחלוקות. שמעתם. בבקשה. יש פה שאלות? איפה שאלה? או, כן. הייתה פה שאלה אם אנשים רוצים להחזיק, אלוקים רוצים להחזיק אנשים בלי זכויות. התשובה היא לא. זאת אומרת, אם בן אדם מקבל את המהלך האלוקי, יש מושג שנקרא גר תושב, יש לו זכות כגר תושב, מכובדת ביותר.